אז נסתכל על הדוגמה הפשוטה הבאה. גוף שהמסה שלו M מונח על גבי משטח אופקי, הגוף נמשך על ידי כוח שהגודל שלו F0. אלא שהפעם יש לנו חיכוך. מקדם החיכוך הסטטי הוא מיוסטטי ומקדם החיכוך הקינטי הוא מיוקינטי. נרצה לדעת מהו הכוח F0 המינימלי על מנת שתתרחש תנועה, על מנת שהגוף יזוז. נתון שהכוח F0 הוא חצי מהכוח המינימלי, מהו גודל כוח החיכוך? נתון שהכוח F0 הוא כפול מהכוח המינימלי, מהי תאוצת הגוף? נתחיל מההתחלה. שלב ראשון, ציור. שלב שני, כיוון חיובי. הכיוון החיובי שנבחר הוא בכיוון שאם הגוף נע הוא ינוע בו. שמאלה. שלב שלישי, נסרטט כוחות. כלפי מטה יש לנו mg, כלפי מעלה יש לנו כוח נורמלי, וימינה יהיה לנו את הכוח F. F יכול להיות F סטטי או F קינטי, כלומר כוח חיכוך. כוח חיכוך תמיד נמצא בניגוד לכיוון התנועה, אילו הייתה מתרחשת תנועה. אם לא יהיה כאן כוח חיכוך, הגוף ינוע שמאלה, ומכיוון שכך, כוח החיכוך חייב להיות ימינה. הכוח הנורמלי שווה ל-mg. זו מסקנה חשובה והיא שימושית כאשר אנחנו מדברים על חיכוך, היות וכוח החיכוך הוא מקדם חיכוך כפול כוח נורמלי. mg ו-n לא משפיעים באופן ישיר על הדינמיקה, כלומר אין תנועה בציר ה-y, בציר האנכי, ולכן כל מה שיעניין אותנו זה היחס בין F0 לבין כוח החיכוך. בסעיף הראשון אנחנו שואלים מהו כוח F0 המינימלי על מנת שתהיה תנועה. הכוח F0 המינימלי על מנת שתהיה תנועה יהיה כוח F0 שיהיה גדול מכוח החיכוך הסטטי המקסימלי. כל עוד F0 יהיה קטן מכוח החיכוך הסטטי המקסימלי, הגוף לא יזוז. כאשר F0 גדול מ-F סטטי מקסימלי, תתרחש תנועה. זה אומר ש-F0 המינימלי על מנת שתהיה תנועה זה F0 שבדיוק שווה או טיפה יותר גדול מ-F סטטי מקסימלי. F סטטי מקסימלי הוא מיו סטטי כפול n, כלומר שווה למיו סטטי כפול mg. קיבלנו שאם F0 שווה למיו סטטי כפול mg, זהו הכוח F0 המינימלי על מנת שתהיה תנועה. עבור כל כוח F0 שקטן ממיו סטטי כפול mg, לא תתרחש תנועה. בסעיף ב' אנחנו נשאלים נתון שהכוח F0 הוא חצי מהכוח המינימלי שמצאנו. כלומר, אנחנו לא מצליחים להתגבר על כוח החיכוך הסטטי המקסימלי. מהו גודל כוח החיכוך? לא לטעות. כוח החיכוך במצב הזה לא יהיה שווה לכוח החיכוך הסטטי המקסימלי. יהיה לנו כאן גוף שמצד אחד נמשך בכוח F0, מצד שני יש לו כוח חיכוך סטטי, הגוף לא זז. זה אומר שכוח החיכוך הסטטי בדיוק שווה ל-F0. אם F0 שווה לחצי מכוח החיכוך הסטטי המקסימלי, כלומר שווה לחצי מיו סטטי כפול mg, גם F סטטי במקרה הזה יהיה שווה לחצי מיו סטטי כפול mg. כי אם כוח החיכוך הסטטי היה גדול יותר, הגוף היה נע ימינה, וזה לא ממש הגיוני שגוף ינוע בגלל כוח חיכוך. כוח חיכוך, המטרה שלו היא רק להפריע לגוף לנוע או לעצור את הגוף מלנוע, אבל כוח חיכוך לא מייצר תנועה. ולכן במצב שיש לנו כוח שמושך את הגוף בפחות מהכוח סטטי המקסימלי, נקבל שכוח החיכוך שווה למשהו יותר קטן מכוח חיכוך סטטי מקסימלי. סעיף ג' נתון שהכוח F0 הוא כפול מהכוח המינימלי. מהי תאוצת הגוף? במצב כזה באופן ודאי התגברנו על כוח החיכוך הסטטי המקסימלי. כלומר, אנחנו מדברים על מצב ש-F0 הוא כפול מהמינימלי, שווה לפעמיים מיו סטטי כפול mg. במצב כזה, אם נסרטט את הגוף, פועל עליו שמאלה F0, וימינה פועל F קינטי.
כלומר כוח החיכוך הקינטי שהוא קבוע, הוא לא מושפע מהכוח שגורר את הגוף. כוח החיכוך הקינטי הוא mu קינטי כפול n, והוא בעצם mu קינטי כפול mg, כי n שווה ל-mg. במצב כזה נשתמש בחוק שני של ניוטון. סיגמה F שווה ma, סכום הכוחות הוא F0 פחות F קינטי, שווה ל-ma, F0 פחות F קינטי, כלומר F0 שלנו במקרה הזה הוא 2 mu סטטי mg, 2 mu סטטי כפול mg, פחות mu קינטי כפול mg שווה ל-ma, נצמצם מסה, ונקבל שהתאוצה היא שווה ל-g כפול 2 mu סטטי פחות mu קינטי. היות ומקדם החיכוך הסטטי תמיד גדול או שווה ממקדם החיכוך הקינטי, אנחנו קיבלנו כאן תאוצה חיובית. כלומר, במצב הזה הגוף נע, הוא נע בתאוצה שהיא יותר קטנה מאשר התאוצה אלמלא היה כוח חיכוך.